שלום חברים, לאחרונה יצא עדכון חדש לחוק המכר בנושא מדד תשומות הבנייה, שהשינוי בחוק הזה עשוי לחסוך לכולנו עשרות אם לא מאות אלפי שקלים כבר מעכשיו. אז ברוכים הבאים לעוד ולוג בנצח. Ready, set, go! בואו נדבר רגע על מה זה מדד תשומות הבנייה. מדד תשומות הבנייה זה למעשה מדד שמחשב את השינוי בעלויות הבנייה, אם באופן ישיר או באופן עקיף. העלויות הישירות יכולות להיות השינוי בעלויות הבטון, הברזל, הזכוכית והעץ, והשינויים בעלויות העקיפות יכולות להיות בעצם העלות של אותם אנשי המקצוע, בין אם זה זגגים, תפסנים, קבלני ביצוע, קבלני שלד. מכל מקום, מדד תשומות הבנייה לא השתנה בצורה דרמטית במהלך השנים האחרונות, רק שבשנת 2021, כשהוא עלה בכ-6% לצד עליות של מחירי הדיור שעלו בכ-11.3% באותה שנה, שני ארגומנטים האלה שחברו ועלו יחדיו הביאו לאיזושהי צעקה שקשורה לשינוי החוק, חוק המכר, בהיבט של מדד תשומות הבנייה. ועל זה נדבר עכשיו. לפני שנצלול פנימה לשינוי החוק שעבר כבר בקריאה הראשונה בכנסת בהיבט של שינוי מדד תשומות הבנייה בחוק המכר, בואו נדבר שנייה על ממה מורכבת עלות של דירה. עלות של דירה למעשה מורכבת מעלות הקרקע, עלויות הבנייה, הרווח היזמי, עלויות השיווק והמחירות וכמובן 17% מע"מ. כלומר, אם שמתם לב, עלויות הבנייה בסך כל מרכיבי עלות הדירה יכולים להגיע לרמות של בין 20-30%, תלוי כמובן באיזה אזור בארץ אנחנו נמצאים, כי למעשה באזורי המרכז עלויות הקרקע יכולות להיות משמעותית גבוהות יותר מעלויות הבנייה, עד כ-50% שווי קרקע. אז בואו רגע נדבר על החוק ועל השינויים לחוק. למעשה עד כה, כשרכשנו דירה מקבלן, כל תשלום שעדיין לא שולם בגין רכישת הדירה היה צמוד למדד תשומות הבנייה. רק שבשנים האחרונות המדד לא היה כזה דרמטי ולכן לא היה הוראה בהיבט המדד תשומות הבנייה. רק שבשנת 2021, כפי שדיברנו בהתחלה, לא רק שהמדד עלה בכ-6%, גם עלויות דיור הנדלן במדינה עלו במעל 11%, וכשהם נפגשו ביחד זה כבר היה פצצה מתקתקת לחלוטין. לכן בא השינוי לחוק שניסה להפריד את עלויות הבנייה, ממש עלויות הבנייה, מסך כל מרכיב עלות הדירה, לבין עלות הדירה הכוללת. כי כמו שהבנו, עד כה שולם מדד תשומות הבנייה מכל סך עלויות הבנייה, כמו מרכיב הקרקע וכמו הרווח היזמי, שבתכלס למה לנו צרכנים לשלם את המדד בגין העלויות שלא קשורות אליו בכלל. ולכן נוצר החוק החדש, שעבר כבר בקריאה ראשונה, שבו אנחנו מבדלים את עלויות הבנייה, ורק עליהן אנחנו משלמים את אותו שינוי במדד תשומות הבנייה, ככה שלמעשה, כפי שאנחנו מבינים, אנחנו עתידים לחסוך עשרות אם לא מאות אלפי שקלים. בואו ניתן דוגמה מספרית. אוקיי, אז בואו נדבר קצת במספרים, ושנייה לפני זה בואו נגדיר מספר הנחות יסוד קריטיות לטובת הדוגמה. הנחת יסוד הראשונה היא שעלות הדירה היא 3 מיליון שקלים, דירה חדשה מקבלן. הנחת יסוד השנייה היא שמדד תשומות הבנייה יעלה בשנת 2022 בכ-5%. ההנחה השלישית היא שעדיין לא שילמנו שקל ליזם בגין רכישת הדירה. והנחת יסוד הרביעית היא שמרכיב עלות הבנייה עצמה מסך כל עלות הדירה יעמוד על כמיליון שקלים בלבד מתוך סך כל 3 מיליון השקלים. עכשיו, החוק בא ואומר שבמקום לשלם את אותם 5% על כל עלות מרכיב הדירה, אנחנו נשלם את אותם 5% רק בגין עלויות הבנייה עצמה. לא בגין רכיב הקרקע, לא בגין הרווח היזמי, לא בגין עלויות השיווק והמימון, וגם לא בגין מחיר המע"מ 17%, שזה תוספת מלמעלה על הכל. לכן, אם נקזז את כל המרכיבים מסביב, ניגע בעלויות הבנייה שהם רק מיליון שקלים. אז לפי הדוגמה שלנו, לפני שינוי החוק, היינו צריכים לשלם 5% בגין עליות של מדד תשומות הבנייה לשנת 2022, על כל 3 מיליון שקלים שמביא אותנו לתוספת של 150 אלף שקלים לעלויות הדירה. אחרי שינוי החוק, אנחנו משלמים את אותם 5% רק על 1 מיליון שקלים בלבד, בלי שאר המרכיבים, ככה שאנחנו נוסיף רק עוד 50 אלף שקל ולא 150 אלף שקל. כלומר, השינוי לחוק מביא אותנו לחיסכון של 100 אלף שקלים, שזה פשוט מטורף. אז עכשיו אתם יודעים איך לחסוך יותר כסף. אז כפי ששמנו לב, אנחנו יודעים לעוד שינוי רגולטורי נוסף
בחוק המחר, בכל הנוגע למדד תשומות הבנייה, רק חשוב להדגיש שכל זה כרגע עבר קריאה ראשונה בכנסת, וצריך לעבור כמובן עוד שתי קריאות שבמהלכן הולכים להיות עוד שינויים לחוק ולשינוי בחוק, כמו למשל ההגדרה היא של מהי עלות הבנייה. יש סברות שטוענות שזה צריך לעמוד על 5,500 שקלים כפול שטח הדירה, ואז על המרכיב הזה נשלם את אותו מדד, ויש סברות אחרות אנחנו עוד נגלה בהמשך. כמובן שיש עוד טוענות שהועלו שבמידה והקבלן סיים את הבנייה עצמה ועדיין יש לו איחורים במסירה, האם בגין אותם חודשי איחור אנחנו צריכים לשלם שוב את אותם הצמדות של מדד תשומות הבנייה על בנייה שכבר הושלמה, הפועלים סיימו את הבנייה, החומרים כבר הגיעו ואנחנו עדיין צריכים לשלם בגין החודשים האחרים. לכן התוכנית הזאת עדיין לא הושלמה עד תום, אבל היא בדרך לה, וכשזה יקרה אנחנו נחסוך עשרות אם לא מאות אלפי שקלים. אז אם אהבתם, אתם מוזמנים לתת לי לייק קטן כדי שאני אדע שהתוכן היה אינפורמטיבי ומעניין ומקדם. בכל מקרה, אם יש לכם חברים, משפחה, שעתידים לרכוש דירה חדשה מקבלן, זה הזמן לשלוח לכם את הסרטון הזה. אנחנו נתראה בבלוג הבא. צ'או!